נפש ולחשוב האם שווה לי לקחת תיק בכל מקרה. טוב, תעשו לו טיפול אחר כך. לא, אם אתה ישן טוב, אז קטונתי. נטלי, אנחנו מתחייבים כאן שאת הנושא הזה, אנחנו לא עוזבים. עד שאנשים הנכונים יורשעו, ויש לנו תחושה שהנכונים גם נעצרו, סליחה עם כבודו, ואנחנו כמובן איתך לאורך כל הדרך. תודה, נטלי. שיהיה בהצלחה. תודה רבה לכם. טונה, כן או לא? זו שאלה קרובה. לא. מחיר הטונה הולך כנראה לרדת בגלל ביטולים של מכסים מסוימים, הורדה במכס. יש הרבה אנשים ששמחים מעניין זה ולא מעט אנשים אחרים שטוענים שבעצם מה שיקרה, שיפוטרו אנשים מפעלים ישראלים שמייצרים את המאכל שאני כל כך אוהב, וכל ההוזלה הזו בעצם תפגע לעובדים ישראלים. כן. אנחנו רוצים להגיד בוקר טוב למנכ״ל וילי פוד, יוסי ויליגר. בוקר טוב. ועמי גולדין? דירקטור בוויליגר תעשיות. גילוי נאות, אני לא סובלת טונה, סליחה. גילוי נאות זה, יותר, זה... אני מאוד אוהב טונה. אבל זה לא ימנע ממני לעסוק בזה ברצינות. קודם כל, כמה מורידים? בוא נעשה סדר בעניין הזה. המכס הולך לרדת בכמה? אנחנו לא יודעים בדיוק בכמה הוא עומד לרדת. אנחנו בעד שהוא ירד לחלוטין. שירד לגמרי? ירד לאפס. אוקיי. שלא יהיה מכס על טונה. טונה זה לא מוצר שצריך שיהיה עליו מכס. אבל? נראה בקרוב. בוא תספר, תן לנו את הרקע למה שקורה כרגע. מה החששות שלכם למה שקורה עכשיו? בואו קודם כל נזכור את נושא הטונה. צריכת שוק הטונה בישראל זה שוק מאוד גדול, נעמד בסדר גודל של 750 מיליון שקל. כל הטונה שנמצאת בישראל היא טונה מיובאת. אלא מה? כאשר אתה מביא את הטונה, כשהיא קפואה וארוזה בשקיות ניילון, אתה לא משלם מכס. כאשר אתה מביא את הטונה בקופסאות שימורים, אתה משלם מכס. אותה טונה משלם מכס בסדר גודל של 33%. אוקיי. ובעצם אתם אורזים אותה בישראל, נכון? ממש לא. אני הייתי הגרסה שנאמרה פה כבודה במקום המונח, אבל הייתי מבקש שאני אוכל להציג את הגרסה שלי. אוקיי. אוקיי. אז אולי נעשה את הבדלי הגרסאות אחרי הפרסומות? מה לעשות? ככה זה עובד פה. אז כמה דקות הפסקה ואנחנו כבר חוזרים. התוכנית משודרת בחסות. אוכלים, שותים, לא עשים. אורביט, תענוג למנוע ששת. אתם יודעים מה הבעיה עם ילדים? אין להם גבולות. הם לא יודעים מתי להפסיק. אתה יכול להגיד. אתה יכול לבקש. אבל הם, בשלהם. מפיל אותם אחד אחד. הערב, לעוף על המיליון חוזרת. הוא מלחיץ, הוא מסתכל עליי. עם המתמודד הכי גדול שראיתם. אתה אומר זה? הוא אולי רק בן 13, אבל הוא הולך להעיף אתכם. טוב, לא רק אתכם. תשמע, אתה מבאס אותי, אני מרגיש כזה נקניק לידך, באמת. לעוף על המיליון, בפרקים חדשים. הערב אחרי החדשות. טוב, יאללה ביי, אני חייב לעוף. כל הסיפורים האלה וכל הקומבינות האלה אותי לא מעניינים. אני בא עם היושר המקצועי שלי, אני בא איך שאני, אייל ברקוביץ'. אני הייתי היחיד ואחד בדורו, כן. זה האמת, זה האמת. מה, אני מתבייש בזה שהייתי שחקן הכי גדול בדורו? לא גנבתי בחיים, לא אנסתי, לא דרסתי, לא הרגתי. הכל פה קומבינות. כל יום, זה רוטינה. אז עכשיו הכל מתאה לילדים? כן. מהבוקר אתה קם? כן. כן. הם יודעים שהם נולדו להיות שחקני כדורגל. סיפורה של אגדת הכדורגל הישראלית, השנויה ביותר במחלוקת. הפנים האמיתיות של אייל ברקוביץ', רביעי אחרי החדשות. קוקוריקו, לנובו פרפם פורום, לז'אן פול גוטייה. ביטוח צוות מנצח, המסייע להתמודד עם מחלת הסרטן, החל מ-28 שקלים בחודש. לפרטים, פנה אל סוכן הפניקס או חייג, כוכבית 3455. מה? אין לכם טעמי 4? הזדרזו, נותרו 4 ימים לסיום המבצע. לפרטים, כוכבית 6944.
אייל. ארצה, תשתה. לקוחות כל החברות מצטרפים לאינטרנט המהיר של 012 סמייל ויכולים לקבל אינטרנט במהירות כפולה, בלי להוסיף אגורה. לחוויית גלישה מדהימה ומהירה יותר, חייקו כוכבית 2012. הכפלה עד 12 מגה. 012 סמייל. חדש מיופ לשטוזים. שטוזים שכולו לבן. גבינה לבנה עם יוגורט ביו. מתאים במיוחד לכפית הראשונה. יופלה, נולדנו להנות. אגיזי גיזי גי. מה? אין לכם טעם מ-4? הזדרזו. נותרו 4 ימים לסיום המבצע. לפרטים כוכבית 6944. והתחזית בעולם. ברצלונה, מידיה. לונדון, מידיה. טוקיו, מידיה. מידיה, ב-150 מדינות, ועכשיו גם בישראל. מידיה. יש כאן כל מה שאני אוהבת, חוץ לארץ. אבל המחירים? פוגרום. אם יגלו שאני קונה במחירים כאלה, זה הסוף שלי. שהחברות שלי יגידו, ניקול קונה בזול? אז כדי לא לבלוט, התלבשתי קז'ואל. בואו לטיב טעם ותופתעו. גם למחירים יש טעם טוב. טיב טעם. Ladies and gentlemen, they are coming. Hey, we are coming. חי בלעלן מגיעה לערוץ 10. תשמע, אני לא איזה לידי גאגה. בכל ערב, דודו אהרון, זהבה בן, אלון דלוקו, אביו שבת, ג'וליאטה ואתי לוי. המשחק הזה יקרא לכם את הצורה. פעלה אתם פילים את התיק. כן. מנסים להגשים את החלום האמריקאי. אחלה חלום, אבל סמק. קל, זה לא יהיה. שיתנו הם והתוכנית שלהם. קלט, דווקא כן. סיפור אמיתי. לא סתם הוא רב מקר. חי בלללנד, בערוץ 10, כל ערב ב-10. התוכנית משודרת בחסות. אוכלים, שותים, לא עשים. אורביט, תענוג למנוע ששת. שלום לכם ובוקר טוב. המשטרה תבקש הבוקר להאריך את מעצר ההורים החשודים בהריגת בנם בן 4 חודשים על ידי טלטול ובפציעתה הקשה של אחותו התאומה. בצוות החקירה המיוחד איתנו בבית, בית המשפט הבוקר כי לא מיצו את החקירה, בין היתר בגלל שההורים נאלצו לעזוב את חדרי החקירות כדי להיפרד מבנם התינוק ובגלל שהשתתפו אמש בדיון בבית משפט. היום תנותח גופתו של התינוק, זאת לאחר שבית המשפט נאתר לבקשת ההורים שמתנגדים כי מנהל המכון הפתולוגי פרופסור יהודה היס יבצע את הניתוח. בניתוח תשתתף גם מומחית מטעם המשפחה. דודם של התאומים שוחח בתוכנית הבוקר עם אורלי וגיא. אנחנו לא ראינו אותם עכשיו שבוע. הם צריכים להיות ליד הילדים, ליד הילדה שלהם, שזה הכוח היחיד שנשאר להם כרגע. ואנחנו מקווים שמחר, באמת בעזרת השם, הם יוכלו להתאחד שוב פעם מהילדה ולהתקפל על הבן. פרשת נתן אשל, ריישה עובדת בלשכת ראש הממשלה, מתכוונת לעתור בקרוב לבגץ נגד הכוונה לחייב אותה להעיד נגד אשל. פרשננו לענייני מפלגות רביב דרוקר מוסר שערכות הבוקר במערכת המשפט הן כי ניתן יהיה לבסס את התביעה נגד ראש הסגל גם בלי עדותה של ריש. אני מחזקת את ידיה, ליבי איתה, ואני מיידעת אותה בדברים שאולי בתום ליבה או מתוך חוסר ידע היא לא יודעת. ראש הממשלה בנימין נתניהו ייפגש היום עם נציגי מחאת המילואימניקים נגד חוק טל. נתניהו נאתר לבקשת הנציגים ויפגש איתם בתום ישיבת הסיעה של הליכוד בכנסת. המילואימניקים מבקשים לשכנע את ראש הממשלה שלא להאריך את חוק טל שמסדיר את פטור תלמידי הישיבות משירות צבאי. כשג'י-אר, בובי וסו אלן עולים על במה אחת ביחד, אתם מבינים שמשהו מאוד חשוב קרה הלילה.
טקס פרסי גילדת השחקנים הוא בעצם החזרה הגנרלית של הוליווד למופע, מופע השיא, האוסקר. כתבנו דני מולכו מוסר שבטקס היחסית צנוע הזה מעניקים השחקנים ואנשי המקצוע את הפרסים לנבחרים שלהם השנה, מבלי להיכנס להסקנות, לחשבונות, כך שבין הזוכים ניתן היה למצוא הלילה את אלק בולדווין, השנוי במחלוקת, בפעם השישית ברציפות שנבחר לשחקן הקומי הטוב בטלוויזיה. בטי ווייט, בת ה-90, היא השחקנית בתפקיד הקומי, וסטיב בושמי, קייט ווינסלט, גם בין הזוכים בפרס. עד כאן העדכון שלנו, אורלי וגיא חוזרים אליכם. תודה, יקירי, נתראה עוד מעט. מודים לך מאוד. אנחנו בהסתבכות הטונה, אז בואו ננסה לעשות טיפה סדר. יש טונה בישראל שמיוצרת כולה, גם קופסאות מיוצרות בארץ, נכון? אז מייצרים את זה פה. ויש טונה שאת כל הסיפור הזה כולו מייבאים, או מייבאים, כפי שצריך להגיד, הוא נכון? המייבא, אתה כן. המייבא? מייבא בעבר. בואו נעשה כן. סדר ונסביר בדיוק מה שקורה כאן. הטונה, כל הטונה שאותה אוכלים היא מיובאת. כן. חלקה היא מיובאת כטונה קפואה. חלקה נארז בארץ, חלקה נארז בחו"ל. הנארזת בחו"ל לא מיובאת לחלוטין, מכיוון שהמכס כל כך גבוה, אוקיי. והופסק למעשה, למעט יבואן אחד קטן או יבוא קטן, כל היבוא הוא של טונה בתבזורת שבאה כקפואה, מגיעה לישראל ונארזת. מה שקורה בפועל, יש מכס על טונה של 33%, את המכס הזה בעצם משלמים תושבי מדינת ישראל כמס נוסף. המכס משולם על ידי תושבי מדינת ישראל, במחיר של הטונה. למה זה? אני רוצה להציג את העובדות כפי שהן, כי העובדות שהוצגו פה הן לדעתי בצורה שמיד תבינו אותה. טונה... אנחנו מייבאים, המפעלים, שאני כרגע מדבר בשם וילי, יש 5 מפעלים בארץ שמעסיקים כ-500 עובדים באזורי פיתוח. אנחנו מייבאים חומר גלם שקוראים לו, שנגיד במפעלי הבשר שלנו, אנחנו מייבאים חומר גלם שקוראים לו בשר, שלא נמצא ביערות הכרמל. את אותה טונה אנחנו מייצרים. תהליך הייצור הוא תהליך מורכב, תהליך ייצור הוא מתחיל בזה שאנחנו... אותו, מטבלים אותו. אנחנו לא נמדים על השבח לכם. אנחנו עושים את זה מעולה. רק תסבירו למה זה יפריע לך שאותם 15% המיובאים בקופסאות, מה אכפת לך שירות? בבקשה, בואו תראה. אנחנו נמצאים בעולם של משחק סכום ספרות 10-0. ברור שברגע המצב של הטונה בארץ, בערך יש צריכה של 10 מיליון קופסאות שימורי טונה בחודש. דרך אגב, ישראל היא המעצמה מספר 2 בצריכת טונה בעולם. אחרי ארצות הברית, שאותה המדינה של ארצות הברית, שזה מעצמת העל הכלכלית, יש שם 34% מכס על הטונה, בארצות הברית. זה פשוט לא נכון. סליחה, היות ולא הפרעתי לך, אני מתאר לעצמי שתעזר בסבלנות. אנחנו... מעצמת טונה, הבנו. עכשיו... אורזים לבד הטונה, הבנו. לא אורזים, מייצרים... שמים שמן, שמים מים, שמים תבלינים, הבנו את כל זה. מה אכפת לך שאותם 15% שכן כולם מיובאים בחו"ל? תוזל. אנחנו מדברים על משחק סכום ספרות 0. אם ייכנסו עכשיו לארץ, כן. יבוא של נאמר 2 מיליון קופסאות טונה לחודש. אותם 2 מיליון קופסאות יהיו על חשבון 2 מיליון קופסאות שמייצרים בארץ. ברור, אבל ברור שהאנשים לא יצריכו עוד טונה, שטונה, מחיר הטונה בארץ הוא מחיר סופר נמוך. זה אחד המוצרים הכי נמוכים שיש. אנחנו מרגילים לכל כל הסטארקס וכל, אנחנו לא נעבור עכשיו למשהו אחר. סליחה, לגבי הטעמים, אין לנו טענה לגבי הטעמים. את אותה טונה שהיום סטארקיסט מייצרת במפעל שלה בטירת הכרמל, ואנחנו מייצרים את הטונה ויליגר ופוסדון בקריית מלאכי, את אותה טונה אין לי שום בעיה לתת לאיזה מדינה בפיליפינים או במקום אחר שייצרו על המותג שלי. המותג שלי הוא מספיק חזק יכולו אותו טוב. הבעיה היא שאותם עובדים שהיום אנחנו מעסיקים, הם יפוטרו, מה גם שזה לא יוריד את המחירים של הטונה. אתה לא מודע ממה... זה ויליגר, וילי פוד, אני צריכה לעשות סדר פה. אתה לא מודע מהאבטלה אולי שתקרה בגלל הדבר? לא תהיה אבטלה, בואו נעשה... למה לא? בואו נעשה סדר. אם יכול להיות הזו יחו, למה לא? קודם כל, בואו נעשה סדר במספרים. ניתנה דוגמה ארצות הברית. מחיר הטונה, אותה טונה, שנמכרת בארץ ברמה של 6 שקלים, טונה במדינת ישראל, שעליה אנחנו מדברים, נמכרת בין 5.5 ל-6.5 שקלים בכל רשתות השיווק. לפני יומיים קניתי טונה, ואפשר לראות את המחירים
6.5 שקלים. אותה טונה נקנית בארצות הברית בדולר. כלומר, הפרש של 50%. זה אומר דרשני. ארצות הברית, אני רק רגע, לא הפרעתי לך. בארצות הברית, וזו דוגמה קלאסית, בארצות הברית יש מפעל לטונה, ויש גם יבוא של טונה. המכס בארצות הברית נע בין 0-6%. זהו המכס בארצות הברית, ולא 34, כמו שאמר עמי. והנה לדוגמה, בארצות הברית זה נמכר בדולר, ובמדינת ישראל זה נמכר ב-50% יותר. למה? מכיוון שהמרווחים של אותן חברות שאורזות את הטונה בארץ, הם גדולים יותר. לא יהיה פיתורים, אלא יהיה התייעלות. אני הפרעתי לך. אתה חי במדינת ישראל, ואתה ודאי רוצה שהמחירים ירדו והתחרות תגדל, משום שגם אתה יוצא וקונה דברים, לא רק טונה, והדבר הזה הוא טוב לכל המשק. תפריד את הטונה רגע. מי שעשה את הדוח ואת ההמלצות זה דוח קדמי. יש לי פה טבלה של המחירים של דוח קדמי. מחיר הטונה בארץ, על סמך נתונים שוועדת קדמי אספה, זול ב-34% מהממוצע העולמי. אם יש מוצר שממתן את ההפרשים בין הטונה, בין המחירים בחוץ לארץ למחירים בישראל, זה הטונה, לטמן דפליג, אחד המוצרים הכי זולים שיש בארץ. 34% על פי דוח ועדת קדמי, לא על פי איזה נתון שבן אדם זה או אחר מביא. וכמה תוכלו להוזיל אחרי שיורידו את המכס? המחיר יוזל לדעתי בסביבות 20-25%. זאת אומרת, כמה יעלה דבר כזה? היום כשאתה מביא קופסת טונה ללא מכס, היא עולה 3 שקלים. היא עולה שלושה שקלים. וכמה תמכור? המחיר יהיה לדעתי בסביבות 4.5 שקלים. אני מניח שלא מעט אנשים צופים בנו עכשיו. דבר נוסף. אולי שפסיקו להרוג טונות ולימד. לא, אבל אולי מחיר הדלק עולה מהלילה ב-20 אגורות, אז השינוע לראש העין או לאילת יעלה את מחיר הטונה שוב. מחיר הטונה לא רק שלא ירד, המחיר הטונה יעלה, זה יהפוך להיות משהו ספקולטיבי. טונה זה אחד מהמוצרים שיש להם אורך חיי מדף של 4 שנים. זה לא מוצר עם חיי מדף קצר של חודש שצריך להיפטר ממנו. מה שיהיה, היבואנים יתחילו לייבא טונה שיתאים להם, ישחררו את זה לשוק שיתאים להם, יעשו מזה רווח בדיוק כמו שעושים במניות בשוק ההון. ואנחנו למעשה נהפוך למדינה יצרנית. מה שאתם שמחתי בכל השיחה הזאת, אנחנו מעצמת טונה. אני רק רוצה להסביר דבר אחד קטן. הרי מה קרה? מדינת ישראל, בואו נשים דברים בפרופורציות. אנחנו לא יכולים להיכנס לזה. התקופה ליבוא בשנים האחרונות רק עשתה טוב גם למפעלים וגם לקהל. תלוי את מי אתה שואל. שים לב למפעלי השוקולד. העובדים שוקולד. מייבאים פסטה, ולא קרה כלום. אוקיי. המפעלים נשארו, התייעלו. נעצור בנקודה הזו, ונאחל לכל הדולפינים שנתפסים עם הטונות שלא יתפסו. בטח שזה קורה.